אביהו מדינה, איסי מסועה בשנת 2015. אני אביהו מדינה, בן לאה ואהרון לוי מדינה, זכרם לברכה, מתכבד להשיא מסועה זו. אביהו מדינה מחלוצי המוזיקה הישראלית ומהראשונים שיצאו בקול נגד הדרה של השירים הישראלים המזרחיים מתחנות הרדיו והטלוויזיה. אני מקבל תשובות שהן מאוד מאוד לא מספקות, תשובות שיש בהן הרבה צביעות, תשובות שהן לא אמת. אני עוסק שנים רבות בזמר ישראלי שמשום מה אתם קוראים לו מזרחי. ים תיכוני, נתפשר. לא ים תיכוני ולא שום דבר אחר חוץ מאשר ישראלי. צריך שיתייחסו אליי כמו כל יוצר ישראלי שבא מאירופה. והוא מכונה ישראלי, אז מדוע אני צריך שם מיוחד כשאני דור שלישי בארץ? הוא נולד בשכונת שבזי בתל אביב. בשנת 1970 הוא החל לכתוב שירים. שנה אחר כך זכה שירו "אל תירא ישראל" במקום השלישי בפסטיבל הזמר המזרחי. אל תירא ישראל, אל תירא, כי גור אריה לא אתה. גם בשנים שאחר כך הוא זכה במקומות הראשון עד השלישי באותו פסטיבל, אבל כשביקש לפרוץ לתחנות הרדיו, הוא נתקל בסירוב והחל במאבק. לא היה שום צורך להפריד אותי ממתי כספי, ולא היה צריך בכלל להפריד את יוני רואה מאריק איינשטיין. הגטו תחת הכותרת של מוזיקה מזרחית, זה בושה למי שהקים את זה. בשנות ה-70 הוא בעיקר כתב והלחין לאחרים. את קריירת השירה הוא החל בתחילת שנות ה-80. אביהו מדינה כתב והלחין יותר מ-400 שירים, בהם שבחי ירושלים, ראיה, כבר עברו השנים, אל תשליכני לעת זקנה ועוד. ההצלחה הגדולה ביותר הייתה דווקא שיר שכתב על נערה שגרה לידו בקיבוץ, הפרח בגני. בשנת 1982 שר זוהר ארגוב את השיר שסלל לדרכה של המוזיקה המזרחית למרכז הבמה. כי לי היית בבת